भजरे मना तुम्ही जप रे मना। ओम श्री राम जय राम जप रे मना। הזר המצרי, הסלמניה ולבזר הגדול. אנחנו בהפסקת תה, מחכים לתה. מחכים לתה. מסגד הכחול. זה נקרא סולטן אחמד, או המסגד הכחול. מסגד מאוחר יחסית, במאה ה-17. מסגד הכחול מבחוץ. 10 לפי שעון קטמנדו. נחתנו והראה לכם שדה התעופה של קטמנדו מהצד השני. רחוב אופייני במרכז קטמנדו. שימו לב לתנועה הערה. גם זה מקובל פה, שלפשטון בתנאי דלוקס, במרכאות כמובן. שנראה מרחוק ועכשיו מתקרב, זה כמובן הרי ההימאליה. להזכירכם, אנחנו במרכז קטמנדו. בדרך למקדש, כל האזור פה נחשב כמקודש. יש איזה שוק, הרחובות מאוד נקיים. זה מאוד דומה, יכולים להזכיר שבו יש רואים את זה רק כל נמצא בו יכול לעשות את זה. יש שינוי הישיבה המקודש להם כאל. ככה נקרא טמפל הזה, בודנה, מהמילה בודה. סטופה, משמעות, חלק או אולי ממש חלקו של בודה. Very tightly like this. This is the first process. Then we have to make the very hard and small days. אנחנו בסמטאות קטמנדו, ארוחת ערב, מיעוט הרעש, תעמולה, הולכים. בגובה 2,800 מטר, הגענו למקום תצפית, ואיך נראה מה אנחנו רואים. נגרקות. קבלו תיקון, הגובה פה 2,175 מעל פני הים. נשום במעלה ההר, כיף הקיי. על אם הדרך
בין כלום לשום, סתם לו איזה קור עכביש ענק. בדרכנו אלאסה, אנחנו בטיסה, יום שלישי בבוקר, 11 בבוקר. אנחנו במטוס, בוקר טוב. בוקר אור. זה לא, דובר שלך כזה כמו שאני נוגע לאפס. כן? באלאסה. אנא, ראו איזה יופי. זה נקרא חדר אח"מים. עכשיו אתה יכול לדבר? אלסה? צ'נגרי, סחטן על התה. חיים? כן, אני מקליט. מתיש. אנחנו בקומה שלישית. בלאסה. התה שהכנת לי, סחטן עליך תודה. יאללה, שילו לנו הרבה טיולים כאלה. משכן הדלימאיה לדורותיהם. אנחנו הולכים לטפס פה למעלה. הגלגלים שאתם רואים זה הסוטרות שמסתובבות, ככה מתפללים, תפילה מהירה. אני קורא לזה בנקומט. ראוי לציין שההתחלה הייתה לפני כ-1500 שנה, ולאט לאט בנו נדבך על נדבך. טוב, אנחנו עולים פה ויורדים לכיוון ההוא, לכן אם מישהו מרגיש שלא בא לו לטפס יותר, שיחזור בחזרה למטה, יצא מהשאר וילך ימינה עד שיראה סטופה לבנה. אנחנו התרוממנו לגובה של תוספת של 100 ומשהו מטר. אנחנו ברום המדרגות. זו העיר לאסה, ממרומי הטמפל. עדיין לאסה, מבט מלמעלה. חלק מתהליך ההסתקפות שלהם. בלאסה, כמו שאמרנו, עיר שנבנתה בתכנון, בידע, בביצוע סיני. זה הבית של בודה. בדרכנו לטמפל שנקרא דרפונג. בכל מקום הדוכנים, מוכר, חביב, ידוע. תאכל חמור. היא שווה אפילו... שכחנו להגיד שהיום יום חמישי בבוקר. הקדמה גם הגיעה אליהם, שימו לב, ניצול יפה של אנרגיה סולארית. משק בית מודרני. שירותים 6 כוכבים, מלון פרדייז בטיבט. אוי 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 אוי, איזה חמודים. השיטה מלמדת לאנשים מתי הם יכולים ומתי הם לא יכולים. הוא קבע שאתה שייך עצמו לכל הלימודים הבודהיסטיים ששתית באותה תקופה. סולם משמעות המזל, בדרך כלל מי שמצייר את הציורים האלה גם מתפלל וגם מצייר. בקיצור, הסולם סימנו מזל. בוקר טוב, אנחנו בדרך לאגם נמצו, יוצאים אלאסה, פסי רכבת, תראו כמה מים יש להם. כמה מים, כמה מים. עונת הסתיו. היה כמה סורטים. בלי עבודה. חלק עבודה ממוכנת, חלק עבודה ידנית.
הכל ידני. שימו לב לפיתוח האדיר שהסינים השקיעו בכל הנושא של תשתיות הרכבת שנוסעת בבטחה. גלעד, שגיא, כלב טיפטי. אתם מבינים? אפילו זמבורה יש בטרקטור. תשמע, אתה... כמות ה... זו כפרית. חבר'ה, תגידו משהו, אחרת לא תצטלמו. פשים, אין כלום. יש לי אדום, ללחוץ עוד, לעזוב עכשיו? כן, לחיצה נוספת. לא, עוד לא, זה אדום. בוא תצלם אותי, יש לי ליד הקרניים. איזה חמודים. קונגוגן, חלב ים. רונן, עמי, דלילה, אתם יודעים לנו מה החמוד שלך פתוחה, מה זה? רונית, עמי, מסתכלת רק לשם. וניצה, גוד בוי. טוב, חבר'ה. בוי, חמודי. יוסי, דינה, איזה דינה? אני ארית. ירד, אותו דבר, יעקב, לא יודע, בגובה 5200. אנחנו על אבן דרך, 5190, אגם נמצ'ו. בוקר יום שבת. אנחנו למעשה ישנו בלילה באזור נמצ'ו, אזור הרמה הטיבטית, -5 היה לנו בלילה. 1800 קילומטר, הסינים סללו פה מסילת הרכבת. 3,000 הרוגים לאורך שנתיים של עבודה. טו, הנה באה הרכבת. הנה באה הרכבת. להגיע לבייג'ין, יכול לעלות. בייג'ין זה לכיוון שנמצא בדרך ללאסה, אליה אנחנו חוזרים. שימו לב לגללים של היק, שמשמשים כחומר בעירה מצוין, קירוי וגם לגגות. הייבוש של הקקי של היק. אנחנו נכנסים לבית לדוגמה. זה לא רק אמר לנו כזה מצוין. נכון. משיבים פה. לא קר להם במים? לא קר. הם נהנים, אתה רואים עשר מעלות הם סופרים פה, למה? זה התחום של הנחת המתים. בטקס קבורת השמיים. בטקס קבורת השמיים. מתפללים, הנשרים באים, אוכלים את הגופות. זה התחום. אנחנו בדרך לכפר הזה, הולכים ברגל, ניכנס פנימה ונראה מה קורה. קיבל כסף של כולם. אני נתתי 10.
הכי מודרני יש פה. בכפר הזה, האנטנה הסלולרית, גם בכפר הזה יש. הם מחוברים לחשמל כמו כל הכפרים. חברת החשמל, תראו את השבח. כן, כן, לוקחים חשמל. ישר מחוטי החשמל. ככה גם מתחלף המסך. בוקר יום ראשון, אנחנו עוזבים את לאסה, שיהיה לנו נסיעה טובה, אנחנו בג'יפים. יעקב, תגיד בוקר טוב. בוקר טוב, יש לנו נהג נחמד, קוראים לו תנזי, ואנחנו נוסעים עכשיו בכיוון חוצה הימלאיה בדרך לקטמנדו. כן, קיבלנו מאוד יפים לכבוד הנסיעה של החציית ההימלאיה עם הג'יפים, משהו מאוד נחמד, תודה רבה. אני מדבר ואתה סגור את המצלמה הזאת, ככה אתה עושה? הכל עדיין סגור, זוכרים, לפני 10 בבוקר, שום דבר לא פתוח. איפה אני יכול עליהם? עם השטין התורן, יצאנו בצד הדרך, שיירת הג'יפים המכובדת. יעקב עלה, חיוך, ויעקב עלה. התחלנו מסע ג'יפים בין 5 ימים, מלאסה, המשך גיאנצה, שיאצה, לזה, ותחנה האחרונה זה טינגרי, בנקודת הגבול עם נפאל, ומשם נמשיך לקטמנדו. את זה עוד לא ראיתם. חריש. עוד שימושים, שימו לב לשלכת היפה, נראית בצורות העצים. אנחנו הולכים לחצות עכשיו את ההימלאיה על גבי הג'יפים, 1900 קילומטר של הנהג יוסף, בתפקיד. והשני, ניצה אחותנו, מכינה גם קפה. קפה או תה צרכים? יש אנשים ששותים קפה. זה פשוט מתקן מדהים. אני מסתכל על זה, אני ממש... למדתי להתבייש. צריכים לקנא בהם. זוכרים את מעבר ההרים שדיברנו עליו? נגד עין הרע, רוחות, שדים. זה פה. גובה ההר ממולנו 7,800, אנחנו בגובה